gonna be a supermodel. עצם העניין, שלטון הרזון, רעבות ליופי, אשליה, שקר החן, אבל היופי. התוכנית שתביא לכם את המציאות הנשית מזווית אחרת. בוקר טוב, מאזינים יקרים שלנו, אתם בתוכנית שלנו, שקר החן והבל היופי. אני מור ואיתי מילה, מילה, מה שומך? שלום, שלום, מאזינים יקרים, אני קצת חולה, מתנצלת מראש, אבל זה מה שיש, מה שומך מור? בסדר, תודה. טוב, אנחנו נהיה איתכם בחצי שעה הקרובה שלנו, ואנחנו ננסה לעקוב אחר השפעת תדמית האישה במדיה על האישה שבמציאות. בהמשך תצטרף אלינו הכתבת שלנו זוהר. היי. ונעלה לשידור את השחקנית אלמה דישי. איתנו נמצא הטכנאי עידן והמפיקה דניאל. שיהיה לכולנו בוקר טוב. בוקר אור. בוקר טוב, וסתם, את יודעת, השבוע חשבתי על זה, ככה התחלנו לשבת על התוכנית, וחשבתי שלפני שבוע קראתי כתבה על מרלין מונרו. ככה, סמל היופי, הייתה שנים, האישה, נחשבת האישה האידיאלית לדעתי גם עד היום. קראתי מור, כן. אם ידעת, שהיא הייתה מידה 44 במכנס. וואו, לא פחות. כפי שאת יודעת, ולא פחות בהחלט, זה המידה הכי גבוהה כיום ברוב החנויות. ככה שבנות יקרות, מי מכן שתולות עד היום את התמונה של מרלין מונרו בחדרים, ואז הולכות למראה ומסתכלות וכועסות על המראה החיצוני שלכן, תזכרו שהאישה שתלויה לכם על הקיר, מודל היופי, הייתה מידה 44 במכנס. וואו, זה מאוד מפתיע. טוב, אז אנחנו נעבור לשיר הראשון שלנו, קרב אגרוף של אפרת גוש. חברים, חזרתם אלינו, מצטערים על הטעות, זה היו Mad World Tears for Fears, אפרת גוש תחזור אלינו, אל דאגה. מצטרפת אלינו לתוכנית הכתבת היקרה שלנו זוהר. היי. שערכה לנו ככה קולאז' קצר עם שאלה נוקבת זוהר. נכון. מה שאלת? שאלנו את השאלה הנוקבת והישירה, מה עידל היופי הנשי בעינייך או עבורך? ככה ישר. ממש. To the point. בואו נשמע, חברים, בואו נשמע. יאללה, בואו נשמע. מישהי עם ציצים גדול, דוסיק, רזה כזאת, בלונדינית ועיניים כחולות. אנשים לא אוהבים בנות שהן, בוא נגדיר, עצמות. הדעה שלי בנושא היא מאוד סטריאוטיפית, אני מאוד אוהב את זה, זה יפה, וכן ימשיכו כך. בלונדינית עם עיניים בהירות. מייגן פוקס, 90-60-90. לדעתי גובה, קצת רזון, לא יותר מדי. גבוהה, רזה ועם שיער חלק. גבוהה, לא רזה מדי, לא שמנה מדי, פנים יפות כאלו. רזה, גבוהה. אני חושבת שאישה צריכה להיות מודעת למראה החיצוני שלה, אך עם זאת, רזון לדעתי זה משהו שהוא לא סקסי. אני הייתי יוצא עם מישהי שהיא לא גבוהה מדי, במשקל ממוצע וחיננית. אני הייתי רוצה להיות רזה, שזופה עד שחורה ועם עיניים ירוקות. טוב, זוהר, קורה פה משהו קצת מוזר. את שרה מדהים. תודה, תודה, מתרשם. קודם כל, בהתחלה של הקולאז' ככה כולם אמרו דברים מאוד סטריאוטיפיים, אבל במהלך הקולאז' חצי מהגברים פה אמרו דברים שהם קצת פוליטיקלי קורקט. אני אוהב את האישה שלי, לא רזה מדי, לא... איך את מסבירה את זה? זה נשמע לי משהו לא במיוחד. כן, אני אגלה לכם סקופ. נכון, אני מסכמה איתך לחלוטין, יש פה סקופ בלעדי. כשאני התחלתי, כשבאתי לגברים ואני התחלתי להקליט אותם, התחלתי לעשות את, קיבלתי תחקור לא קטן, לאן זה יגיע, איפה זה משודר, רגע, אני צריך לחשוב על התשובה שלי, באמת, אני מאמינה כדי ליפות את התשובות. לעומתם אנשים פשוט דיברו איתי, עושה במרכאות, דוגרי, כן, אני רוצה ככה, ככה וככה. ממש, כמו שמעת מכולת. זאת אומרת, נשים רוצות להיות רזות, ציצי גדול. כן, ממש. איך את מסבירה את זה, שזו התגובה של האנשים וזו התגובה של הגברים? אני חושבת, אני בהחלט יכולה להסביר את זה לפי דעתי כמובן, שמי שעשתה את הכל הזאת אני, אישה. יכול להיות הם באמת, הגברים פשוט הרגישו לא בנוח לדבר תכלס עם אישה, כי מתוך נימוס, מתוך סגירות הגברים, שכולנו מכירים את זה, והלוואי והם לא היו ככה, העולם היה הרבה יותר נחמד. כן. ללא ספק. נכון. למרות שלפי הקולה שלך, העולם שלנו יפה וטוב. בינתיים. נכון, בהחלט, זה המטרה. לומר, אז הגברים, כמו שאמרנו, רוצים להיות מנומסים בכל זאת בה, אז כן, אני רוצה אותה ככה, אני רוצה אותה ככה. לעומת הבנות שאנחנו מאותו מין, מדברות תכלס, כן, כולנו רוצות להיות רזות. וזה מה שאנחנו בעיקר רוצות להיות.
רזות וחטובות. ממש. טוב, זה מאוד מעניין, אבל עדיין קצת מורפא לנו, נפתחו פה המון שאלות חדשות. אנחנו נעבור לשיר הבא שלנו, ולאחר מכן, זוהר, הבנתי שהכנת לנו עוד כל מיני הפתעות. נכון. טוב, אז נעבור לשיר השני שלנו, פריטי הרץ של ביונסה. חזרתם אלינו מאזינים יקרים, ואנחנו שוב עם זוהר הכתבת שלנו. זוהר, הפעם הבאת לנו סקרים. נכון. עכשיו, הסקרים הולכים להעביר לנו קצת יותר את הדברים. בואי תספרי לנו מה שאלת, מה הנתונים. כן, אנחנו, אני הלכתי ושאלתי, חילקתי סקרים גם לגברים וגם לנשים, שחלק מהשאלות היו במקביל גם לגברים וגם לנשים, כדי בעצם לראות את התשובה. אחת השאלות המאוד דירקטיות והישירות והחשובות ששאלנו זה האם את, אם אתה או את חושבים שהם דוגמניות באמת רזות מדי? שאלה מתבקשת. ברור. ואתם תתפלאו מהנתונים שאני קיבלתי. אוקיי. 91% מהנשים טוענות שכן, הדוגמניות רזות מדי. אוקיי. לעומת 71% אצל הגברים. 71% של הגברים טענו שהם רזות מדי? כן, כן. וואו. כן. תראה, זוהר, האמת שיש לי שאלה בנושא. כביכול, כן, יש הבדל של 20% ביניהם, אצל אנשים זה מוחלט, אצל הגברים זה 70%. נכון. אבל בואי נסכים ש70% זה המון. זה עדיין 70% לעומת 90%. עכשיו, זה עוד פעם מציג פה תמונה מאוד מאוד יפה של הגבר, שחושב שהאישה לא מוצגת נכון במדיה, ושבעצם זה לא האישה האמיתית. אז איך את תסבירי את זה, שעדיין אחוז מאוד מאוד גדול מהאנשים במדינה סובל מהפרעות אכילה? אני חושבת שהמדיה פה, המדיה פה תופסת מקום מאוד מאוד גדול. גם עוד שאלה שאנחנו שאלנו לגבי זה, שהאם גילינו בעצם ש-52% מהאנשים חושבות שכן, גברים נמשכים יותר לנשים עם, שנחשבות רזות או בעלות מידות קטנות. לעומת 48% מהגברים שתכלס לא אכפת להם לצאת עם מישהי שנחשבת מלאה. זה פשוט מראה כמה יש פער בין המציאות לדימוי. אוקיי, אז רגע, אני עכשיו ממש ממש מבולבלת. יכול להיות שהגברים הם בעצם לא הטריגר המרכזי להפרעות אכילה אצל נשים? אני בהחלט יכולה להסכים איתך על זה, בהחלט, מור. בהחלט. כן, שהמדיה תופסת טריגר קצת יותר גדול. כי תראי, עוד שאלה ששאלנו בקשר למדיה, כמה שאלנו את הנשים, כמה מדיה כמה את חושבת שהמדיה משפיעה על דימוי הגוף הנשי? תני לי לנחש במידה רבה מאוד מאוד מאוד. אכן את צודקת, בינגו. בגלל מאוד מאוד מאוד. מאוד מאוד, בינגו, כן, בנות, כל הכבוד לכן היום. 66% מהאנשים חשבו שהם... וואו. כן, 66%. כן, ואתם יודעות, בואו תזרקו מספר, כמה אתה חושבת שעשו במידה מאותה או לא בכלל? 2%. מילה? אין לי מושג. אפס. אפס מאופס בגדול. אף אחת מהנשאלות לא חשבה שהמדיה לא משפיעה בכלל או במידה מאותה. האמת שיש את יודעת על מה אני חושבת? מה את חושבת? זה מזכיר לי. גם, אתמול אמרתי למור, שתכלס, כשאנחנו מסתובבים ברחובות, נוסעים באיילון, נכנסים לנדבג, נכנסים לקניונים, בכל מקום רודפת אותנו, בר רפאלי, האישה הכי יפה במדינה. והיא באמת מהממת, יאמר לזכותה. יאמר לזכותה שהיא מהממת. חטובה, רזה, עיניים כחולות, בלונדינית, מודל היופי. מה יותר מזה? ברגע שבחורה הולכת לכל מקום אפשרי במדינה הזאת ורואה מישהי אחת על שלטי חוצות, היא תחשוב שזה מודל היופי. נכון. כנראה שזה המטרה של התקשורת. לשמחתנו, לצערנו, תלוי איך אתם רואים את זה. לא כולנו נולדנו כמו בר רפאלי, ועם כל הכבוד לבר רפאלי, ושוב אני מדגישה את זה, היא מהממת והיא מוכשרת. יש עוד מודלים יפים. נכון. ואני חושבת שאתם מהממות בפני עצמכם גם בנוער. תמשיכי, תמשיכי. האמת שגם את נראית מולנו. מדהימה. תודה. טוב, בנות, אני נאלצת לסיים את ההחמאה ההמונית הזאת. ואנחנו נעבור לשיר שהבטחנו לכם בהתחלה, לאפרת גוש, קרב אגרוף. כל אחר, להאזין לרדיו אחר. I'm gonna be a supermodel. עצם העניין, שלטון הרזון, רעבות ליופי, אשליה, שקר החן, אבל היופי.
התוכנית שתביא לכם את המציאות הנשית מזווית אחרת. שלום שלום, אז חזרתם אלינו ויש לנו הפתעה קטנה. אנחנו מעלים לשידור את אלמה דישי. אלמה, את שמעת אותנו? שלום. שלום, מה שלומך? מצוין, תודה, מה שלומכם? מעולה, מעולה. קודם כל, אנחנו ממש מודות לך שאת עונה לנו על השאלות. הבנו שאנחנו מפריעים לך באמצע חזרה. אפשר לדעת למה? אני משתתפת בימים אלו בהצגה חדשה בחור חיפה, שנקראת גיבור הלובי. יפה. זהו. זה מעניין, אנחנו ברגע שתסתיים התוכנית, אנחנו ישר נלך. לברר על מה התוכנית. אנחנו נשאל אותך כמה שאלות. התוכנית שלנו מדברת בעיקר על מודל היופי, מודל האישה שהתקשורת משדרת לנו. ואנחנו מאמינים שאת הדמות האידיאלית לנושא. השאלה הראשונה שיש... קודם כל, אני רוצה להגיד שקטונתי, אני לא כל כך מבינה במודלים, אני גם לא מרגישה כל כך אידיאלית. אל תצטעני, אל תצטעני. זו המטרה שלנו, שתרגיש אידיאלית. כן, בדיוק, מבחינתנו, את האידיאל הנשי. אוקיי, אז אותה, את עלתה מעריה שאין להתבקח, אבל אני תגיד שמבחינתי, כאילו, אני לא מרגישה שאני מייצגת, אני חושבת אני שחקנית, עשיתי את מה שעשיתי, ובאופן אישי, מה שקרה, שכן מתקשר למשקל, ומודל יופי, אז זה באמת הייתה קודם כל איזו חוויה אישית שלי, של העצמה אישית פרטית, וכן הרגשתי שיש פה גם שירות חשוב לטובת איזה מודל שבאמת, כמו שאתם מתארות, הוא קשה, כאילו, קיצוני. אז ככה אני מנסחת את זה. קודם כל, מה שאמרת זה כבר מעולה וחשוב נורא לתוכנית שלנו, כי כל התוכנית דנה בזה. העניין שאמרת עכשיו גם מחזיר אותנו לנקודה שאת לא הדמות הראשונה שנכנסה לעולם התקשורת, שבעצם לא טעמה את הדמות של האידיאל שהורגלנו לראות. עכשיו, לפנייך הייתה נועה טישבי ומרינה מקסימיליאן בלומין ונינט, שכולם התפרסמו וכולן היו, את יודעת, שונות מהדמות שהורגלנו. אבל רק את יצרת פה בעצם לדעתנו מהפך. כי על אף אחד לא דיברו כל כך הרבה כמו שמדברים עלייך. על אף אחד... לא נפתח הנושא הזה פתאום של האידיאל הנשי, של איך האידיאל הנשי אמור להיות. מה את חושבת על זה? מעניין אותנו לדעת אם את חושבת שמה הסיבה שדווקא את זאת שיצרת את כל העניין הזה פתאום. קודם כל אני חושבת שההבנות הן מאוד מאוד מוכשרות שלי בתוך הנשים, המאוד מוכשרות שאת הצגת, אז באמת יש להם קריירה של כבר כמעט כולם, בתקשורת 10 שנים אם לא יותר, ובאמת זה דבר מאוד דינמי, קריירה של בן אדם מפורסם, של אומן. אני חושבת שהיה כאן שילוב של כמה דברים, זאת אומרת, קודם כל היה כאן תפקיד בסדרה, שהוא היה תפקיד ששירי מושב כתבה שהוא היה מאוד עמוק, נכון. גם מבחינה מגדרית, גם מבחינת תעשייה, קודם כל התפקיד של רונה, זה תפקיד שהרבה אנשים התחברו אליו, וזה כבר יצר איזו תשתית כזאת לשיח מסוים. ואני חושבת שבאמת משהו בזה שחברה של הבשה תחתונה לקחה, שהיא לא חברה במובהק של מידות גדולות או קטנות, לקחה בחורה שהיא לא דוגמנית, אז קצת לפעמים קשה לנתח את הדברים. זה יצר איזה באמת אפקט מאוד חזק, למה בדיוק? אולי עוד כמה שנים אני אדע לומר, אבל באמת, את כל הבנות שיצגת, את כל אחת יצרה אימפקטים שונים. אדוות בעוצמות שונות, אבל אני קשה לי עוד לנצח, ואני חושבת שזה באמת שילוב של טיימינג, לאנשים נוגע משקל, נוגע יופי, אסתטיקה, זה נושאים שהם תמיד מאוד מאוד גם אמוציונליים, כנראה שזה. אלמה, מהרגע שאת התפרסמת ונכנסת לחיינו, ההתעסקות המרכזית היא במשקל שלך, זה כבר הפך לחלק מרכזי בדיון על אלמה דישי. את תיארת לעצמך שזה מה שיהיה? אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהכי מצרכים אותי זה שכמעט כל האנשים שפוגשים אותי ברחוב מחמיאים לי על המשחק, כאילו... אוקיי. וואו, זה כיף לשמוע. שאת שחקנית אדירה, חשוב להגיד. כן, אנחנו מדברים על המשקל, אבל אנחנו לא מציינים. תודה רבה. אז אני חושבת שאת יודעת, כאילו, אני עכשיו עובדת על הצגה, סיימתי עוד סרט קצר, כאילו, אני עובדת על עוד כל מיני דברים, אז אני חושבת שעוד מעט זה יהיה עוד אחד מהדברים.
אני יודעת שכאילו מבחינתי אני חושבת שיש הרבה נושאים שקשורים עליי שהם מעבר למשקל, וזה עוד דבר בערך המוסף שאני מביאה איתי, ואת יודעת... ברור, זה לא רק... הרבה אנשים אמרו לי כאילו, מה, אבל... זה כמו שהיה דיבור על מרינה שקרוס, אתה לא רוצה, כן, הנה... נכון. בן אדם הוא בן אדם, הוא דינמי, הוא גם מפורסם, והוא גם עובר דברים עם עצמו. אז אני אומרת כאילו, דברים הם דינמיים. אוקיי. זהו, השאלה המתבקשת. דיברת על המשחק, שחשוב לנו לציין באמת שאת שחקנית מדהימה ופרצת באחת התוכניות המרכזיות ששודרו אצלנו בחודשים האחרונים, וזה לא סתם ככה. אבל העניין הוא שמהרגע שהתפרסמת לצד יכולות המשחק שלך דיברו לא מעט על המשקל באמת, וגם דיברת על הקמפיין שלקחו אותך לטריומף להלבשה תחתונה. השאלה שלנו, אם ידעת מראש שיערת שתהיה כזאת התעסקות במשקל, ומה זה גורם לך להרגיש? זה פוגע בך אולי? לא, זה לא פוגע בי. לא שיערתי שתהיה כזאת התעסקות. מן הסתם ידעתי שאני עושה משהו שתהיה לו נראות בעוצמה גבוהה, כי אתה מצטלם ומתפרסם. זה לא פוגע בי, כי אני חושבת שאתה בן אדם מפורסם ואתה בחוץ, והפרסונה שלך... זאת אומרת, זה חלק מלהיות מדעה מפורסם בעיניי, זה כמו שיש אנשים שחושבים שהעבודה שלי בסדרה לא הייתה טובה, ויש כאלה שחושבים שהיא הייתה מעולה. וזה משהו שצריך לקחת בחשבון, וגם ראיתי את זה, למדתי את זה גם מיהודה, כשעבדתי איתו, מיהודה לוי, שזה... יש לך עוד נוכחות שהיא נוכחות ציבורית, ואתה מקבל תגובות לכאן ולכאן, וכל בן אדם לוקח את זה, לומד איך להגן על עצמו בתוך זה. זה מה שעשיתי. יפה. אלמה, את נכנסת לעולם שהוא לא חוסך ביקורת. הפרטנר הראשון שלך היה לא אחר מאשר הגבר הכי סקסי במדינת ישראל. לא, שבדיוק ציינת אותו עכשיו את יהודה לוי, זה מתבקש. ולפנייך עמדו לצידו כל אותן אנשים שהמדיה כביכול מחבקת. האם לדעתך זה סימן לכך שהתקשורת מעשה במודל המוכר של האישה הרזה, והיא מוכנה לקבל משהו חדש יותר? קשה לי להגיד, באמת קשה לי ככה לנתח את זה, גם מבחינה חברתית וטלוויזיונית. פתאום מפילים עלייך מהפכות חברתיות. כן, זה רק כל שחקנית מהשורה שרוצה להצליח. לא, כאילו, עבדתי קשה, עשיתי עבודה טובה. זה ברור. ממקום עמוק, וזה כנראה נגע. אני יודעת, כאילו, קשה לי אפילו להגיד לך מה יהיה מחר, על תמורות גדולות קשה לי להגיד, אבל יכול להיות עוד כמה שנים שנבחן את הדברים. אז אנחנו נראיין אותך עוד כמה שנים, אלמה, אנחנו נזכור לך את זה. אנחנו מודות לך המון. תודה רבה, אלמה. סליחה על ההפרעה. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לך, אנחנו נראה בהצלחה, ואנחנו נבוא לראות אותך. תודה, המון בהצלחה. תודה רבה, להתראות. טוב חברים, ואנחנו נסיים... איזה נסיכה היא, נכון? איזה מדהימה, היא פשוט... גם חשוב לציין שבכוונה בחרנו את אלמה דישי לסיים איתה, התחלנו במרלין מונרו, סיימנו באלמה דישי כדי להראות שלמרות שאנחנו במאה ה-21 שנורא חשוב המודל הנשי המושלם, יש לנו את אלמה דישי עכשיו ששוברת כל מוסכמה אפשרית. נכון. ואנחנו נסיים עם השיר של גלי עטרי, תעשי רק מה שאת אוהבת, השיר שהכי מתבקש בנות, תעשו רק מה שאתם אוהבת. מאזינים יקרים, אנחנו הגענו לסוף התוכנית שלנו. מילה, איך היה לך? היה לי כיף לא נורמלי בנות. אני גם מאוד נהניתי, למדתי הרבה דברים חדשים שלא ידענו לפני כן. נכון. זוהר, אנחנו רוצות להודות לך, תודה רבה. בכיף, בכיף. עבודה נהדרת. תודה, תודה, לי באמת תענוג להיות איתכם פה היום. תודה רבה לך מור. תודה. תודה לכם מאזינים יקרים שלנו, נהנינו מאוד, אנחנו מקווים שגם אתם, ואנחנו עוד ניפגש. ותזכרו, כמו שאמרתי, תעשו רק מה שאתם אוהבים. להתראות. ביי.